מדבר, השאר שותקים. אחד מדבר, השאר שותקים. המורה מדבר. כולם מדברים, אחד שותק. כולם מדברים, זה בדיוק מה שהולך לקרות פה עכשיו, וגם רק אחד מדבר, זה נפלא, זה ממש אנחנו משקפים את מה שאנחנו מדברים עליו. עוד רעיונות, אוקיי, אז אחד, הדיבור הוא של יחיד מול רבים, והחלוקה היא להגיד משהו, את אמרת 0-100, אבל משהו ברוח הזאת, כן. בסוף כל משפט יש סימן קריאה ולסימן. הרבה סימני קריאה, הלאה. כן. זה שיודע שנייה, רק עם הרמת יד קטנה כזאת שצריכה לשמוע אחת השני. כן. טון גבוה. טון גבוה. אני ממש משקף את זה. כן. שפה נמוכה. שפה נמוכה, כן. המורה מדבר, התלמידים מסמסים. מעולה, זה שיח דבור וכתוב באותו זמן. עוד דברים. וזה בנושא. מסמסים? זה שיודע שואל את אלה שלא יודעים. קודם כל שאלות. בעל הידע. קודם כל אמרת שאלות. שאלות זה פרקטיקה של דיבור. אז קודם כל נשאלות שאלות, ואת מוסיפה ואומרת שהשואל זה דווקא זה שיודע, ואלה שלא יודעים אמורים לענות. זה מעניין. התשובות צריכות להתאים למורה. עוד דברים? עוד דברים? ציפיות. שאלות תשובות. שאלות תשובות. עוד דברים? הרבה כזה כאילו. כזה כאילו, שפה נמוכה. תשובה אחת נכונה. אוקיי, אז שאלות שהן בעצם מכוונות לתשובה אחת חד משמעית. אוקיי, תודה. עכשיו אני רוצה להראות לכם נתונים ממחקר שבעצם נמשך בערך 30 שנה בהרבה מאוד מדינות בעולם, בעיקר דוברות אנגלית, כי זה מה שמפרסם וזה מה שאנחנו קוראים, אבל המחקר הזה הוא תחום מחקרי שקיים בערך 30 שנה, שבעצם באמת אנתרופולוגים נכנסים לכיתה, כי זה מקום עם פרפורמנס אנושי שהוא מעניין, והם מסתכלים בעיקר על השיח הדבור, ומה קורה שם. אגב, זה דבר מעניין, שהרבה מאוד, כאילו בסופו של דבר, הכלי של הדיבור הוא כלי הלמידה המשמעותי ביותר, וזה עניין עתיק ביותר. אבל מעט מאוד חקרו את זה, וגם מעט מאוד מורים לומדים את זה כתחום. יש פה ואקום, יש פה לקונה מאוד מעניינת. אבל הם הסתכלו על הדבר הזה, גם איכותנית וגם כמותנית, ואני אראה לכם נתונים בשני הסוגים. גם בארץ, מעט מאוד, דורית אלחנן פלד חקרה את זה קצת, ובלום קולקר גם כן חקרה את זה, מעט. אבל מה שיוצא בסופו של דבר, זו תמונה שהיא חוצה זמנים, כלומר 30 שנה, וחוצה מדינות, כלומר גם ציר האורך וגם ציר הרוחב, מתקבלת אותה תמונה. מה שאומר שזה לא יכול להיות טענה כנגד מורים או כנגד תלמידים. יש משהו מבני חזק מאוד, שאין הסבר חד משמעי למה זה ככה, שהרבה הסברים, אבל לא ברור למה זה ככה, אבל התמונה הזאת, בעיניי, היא הבסיס שממנו צריכים לחשוב על המעשה החינוכי ושיפורו, כי זה מה שיש. זה מה שיש. אז חלק אולי יפתיע אתכם, חלק פחות, אבל שתחשבו, אחרי זה ננסה לחשוב, אוקיי, קבוצה חברתית, deal with that. זה הסיפור. אוקיי, בואו נתחיל. זה התמונה האיכותנית, זה תקציר של המון מחקרים, תרצו לשלח לכם, יש המון רפרנסים לדבר הזה. אז באמת המורה מדברת הרבה, הפרפורמנס של הדיבור שלה, היא חוזרת הרבה על מה שהיא אומרת, המון סיכומי ביניים, היא משלימה תשובות של תלמידים, כמו פלוטו קלרן בקיבוץ מגי, אז לפעמים היא עושה את זה, עכשיו אתם עושים את זה. זה לא סתם ששיח תינוקות דומה לשיח כיתה, אחד החוקרים ציין את זה, זה דבר מעניין. אני ככה מדבר עם הילד שלי, ואז קראתי את זה ואמרתי אוי אוי. והרבה מאוד משור. התלמידים מדברים מעט, רוב הפרפורמנס שלהם הוא חזרה על מה שנאמר כבר, או על מה שנקרא כבר, והמון ניחושים. איך יודעים שזה ניחוש? לפי אינטונציה. מגידו? 12? אוקיי. ריבוי של שאלות סגורות ושאלות לכאורה. שאלות לכאורה זה כמו שאני נכנס היום, וזה ממחקר דווקא ישראלי, שאני נכנס לכיתה ואני שואל, מה שלומכם היום? אל תענו לי. אתם מבינים שזה קוד, זה לא באמת שעכשיו תענו. אז במחקר של, אני חושב שנורית אלחנן פלד מציינת שמורה שואלת תלמידה אתיופית, היא בכלל לא לענות לה. היא בכלל לא לענות לה, כי הקוד הזה עוד לא נרכש על ידה, והיא חושבת שבאמת שואלים אותה מה שלומה. אבל בעצם הסאבטקסט של זה, זה תוציא את הקלמר, איפה הסבל שלך ויאללה. עכשיו יש גם שאלות תכניות שהן שאלות לכאורה, מדוע? כי הן לא אותנטיות, הן לא אותנטיות במובן הזה כמו שנאמר כאן. התשובה מוכנה בראש המורה, והנכונות של תשובת התלמיד היא ביחס לכמה זה קרוב או רחוק ממה שהמורה חשבה עליו. אז זה לא שאלה אותנטית. זאת שאלה שהתשובה ברורה לה מראש, ועכשיו תקלע אליה. לכן התלמידים מנסים לקלוע. זה כמו משחק, אוקיי? לא, הישרדות, מה זה משחק? הם מהמרים. עכשיו, תלמידים שמפצחים את הקוד הזה, מהמרים בחוכמה. הם יודעים מתי להמר. כשיש שתי תשובות אפשריות, שווה להמר, יש לי 50. 50% סיכוי. אוקיי, אז שאלות הן סגורות או סגורות לכאורה,
תלמידים ממעטים לשאול שאלות, למעשה סרסון גילה שיש יחס הפוך בין מספר השאלות שהמורה שואל לבין מספר השאלות שתלמידים שואלים, ככל שזה שואל יותר, אלה שואלים פחות. חלוקת זכות הדיבור על פי הצבעה או הרשאה מהמורה, ברור, הערכה פומבית דבורה, אני לא מדבר עכשיו על הערכה כתובה, כשהייתי מקבל 65, אז הרוב חשבתי איך להפוך את זה שזה יראה ציון כאילו 95, אבל ראיתי, זה לא עבד לי עם ההורים, אז ישר קראתי את זה, ואף אחד לא ראה, הייתי מזה בבושה על התיק, אבל הערכה דבורה היא גלויה לעיני כל, היא נעשית כל הזמן. כשאנחנו מדברים על תיוג של תלמידים, שם זה קורה. כי תוך שנייה כל הכיתה מבינה שהמפקח בא, איזה תלמיד חכם שאמורה לתת לו לדבר, הוא יענה את התשובה הנכונה, ואיזה לא כל כך כדאי לדבר איתם. וזה גלוי לעיני כל. אוקיי? אז הערכה הפומבית הזו שהיא שיפוטית, היא מהללת או מבטלת. גם ביניהם לבין עצמם. בוודאי, התלמידים... ולכן אמרתי, במשחק כל השחקנים משחקים לפי החוקים. אגב, זה מאוד מעניין כמה תלמידים צייתנים. עצם זה שהם מגיעים לבית ספר כל יום זה מדהים, אבל חוץ מזה, הם מאוד צייתנים בחוקי המשחק האלה. וכשמורה שובר אותם, הם באים בטענות. הם יגידו לך פה כמו, רגע, צריכים לקרוא לנו מבחן. תעשה להם ביצוע הבנה, היינו עושים כל מיני דברים כאלה בבתי ספר של כל מיני חקר וזה, כמובן שהתעסקנו לפי המודל הזה. זה תמיד הרפתקאות מעניינות וכושלות, אבל התלמידים לא מוכנים לקבל את זה. זה שבירה של החוקים. גם ילדים מסוימים מפסידים במשחק יחסי הכוח בזה, כי פתאום הם הופכים להיות לא הכוכבים של הכיתה. אוקיי, למידה עצמית ולא שיתופית, זה חלק מהמאפיינים של השיח, גם כשתלמידים עובדים בקבוצות, הלמידה היא אינדיבידואליסטית, זו נקודה חשובה, הסטינג לא קובע את המהות, לא תמיד. ורק במקרים נדירים, וזה בעיניי עצוב במיוחד, תלמידים מציעים הסברים חלופיים לאלו של המורה. אז זאת התמונה האיכותנית. עכשיו תסתכלו על זה כמותית.